מתי אני יודע שאני אנצח? כשאני יודע שזה לא בידיים שלי. כי אם זה בידיים שלי, אני בן אדם מול בן אדם, יכול להיות שהוא ינצח אותי. אם אני מול יצר הרע, אם אני נלחם מול יצר הרע, אני בן אדם, אני בשר ודם, הוא עשוי מאש, הוא מלאך. איך אני אנצח אותו? הוא חזק. הוא מכניס בך תאוות, מכניס בך יצרים, מכניס בך רוע, מכניס בך לפעמים כעסים, כל מיני מידות רעות. אני בן אדם. אבל אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה לא נלחם לבד. אתה לא נלחם לבד. גם אם אתה במשבר, גם אם אתה בדיכאון חס ושלום, גם אם אתה בעצבות, גם אם אתה בחרדות, בפחדים, אתה נראה במצב שאתה לא יכול לצאת ממנו. אל תדאג, אח יקר שלי. כל עוד בורא עולם איתך, אתה בסופו של דבר תנצח בקרב. כי הקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמו לעד, באמת, באמת אל גדול וגיבור והנורא אל עליון, קונה שמיים וארץ, הוא גיבור, הוא חזק, הוא יכול לעשות הכל. כשהקדוש ברוך הוא נלחם איתנו, כשהקדוש ברוך הוא נמצא איתך, גברת יקרה, בקרבות שלך, נגד יצר הרע, נגד הקושי, נגד החולשות, נגד הדברים הלא טובים, בוודאי ובוודאי שבסופו של דבר אתם נצחים. כי בורא עולם הוא מלך העולם, משתבח שמולד, הוא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, אף אחד בעולם לא יכול לנצח אותו.